שלום וברוכים הבאים. אני שי זמיר, ובסרטון של היום אני אראה לכם איך מגדירים את כמות הפרומושנים שאנחנו הולכים לעשות כל יום, או במילים יותר פשוטות, לכמה סרטונים אנחנו הולכים היום לפרגן. אז אנחנו בעצם מתחברים לאתר עם שם משתמש וסיסמה. הנה התחברנו, אנחנו הולכים לפינה הימנית העליונה לאיש הנחמד הזה, לוחצים עליו, אחר כך לוחצים על setting, וכאן אנחנו מגיעים ללשונית של ההגדרה של כמות הפרומושנים. אנחנו בוחרים כל אחד כמה שהוא רוצה, 10, 20, 50, 99 ו-73, לוחצים על save, וזהו, סיימנו. זהו להפעם חברים, להתראות.